אתם יודעים שהתרבות הפופולרית מקדימה לפעמים את עולמות המחקר, וזה לא מקרה שיש היום עיסוק דרמטי בעולם הזה של המחר, העולם שבו הממשק שלנו, של בני האדם, יהיה במידה רבה מול בינה מלאכותית, מול רובוטים ומול דמויי אדם, והעולם הזה יהיה עולם אחר, עולם שונה, עולם משתנה, עולם שערכיו שונים. הסדרה Westworld, שאולי חלק מכם רואים, שעכשיו עולה עונה שנייה שלה, לוקחת את הנושא הזה של עולם מעוצב, שמכתיב את הערכים ואת האידיאולוגיה שלו. מי שמכיר, מדובר על פארק דמיוני, עולם בדמוי מערב פרוע, שמאוכלס על ידי דמויי אדם, עולם מעוצב להפליא, שבו בני האדם באים להשתעשע, כאשר העיצוב של העולם יוצר את הערכים שבו, את האידיאולוגיה שלו, את דרך ההתנהגות שלו, ונוצר מפגש בין בני אדם לבין דמויי אדם, במציאות שמעוצבת כך שהאדם לא יכול להיפגע. ואם האדם לא יכול להיפגע, הוא עושה מה שהוא רוצה. וקורה הדבר המדהים והמרתק בסדרה, שנפרצים הגבולות, אנשים מתנהגים באופן במערב פרוע, כמו במערב פרוע, אונס ורצח ופגיעה, ובסדרה דמויי האדם מפתחים לאט לאט זיכרון, תודעה, רגשות, ובסוף כמובן גם כעס על האדם שפוגע בהם כל כך. והסדרה הזאת היא איזשהו משל לכוח של העיצוב להשפיע על המרחב הציבורי, על העולם, על ההתנהגות שלנו האנושית, כאשר אין לה גבולות. פרופסור לורנס לסינג, משפטן שהוא חוקר תרבות, קבע כבר לפני למעלה מ-20 שנה שהקוד הוא החוק. כלומר, מה שקובע את ההתנהגות האנושית זה לא השאלה מה מותר, אלא השאלה מה אפשר. ומי שקובע את השאלה מה אפשר זה העיצוב, זה העיצוב של הקוד והעיצוב הדיגיטלי של המרחבים המציאותיים שלנו, כאשר השאלה מה אפשר לעשות מכריעה את ההתנהגות. לורנס לסינג דיבר על דוגמאות פשוטות מאוד, שאנחנו מכירים מעולמות של ארכיטקטורה. אפשר לשים תמרור בפתח גן ילדים שאומר אסור לנסוע מעל 30 קמ"ש. זה מה שמותר. אבל אפשר גם פשוט לשים שם את הבמפר, או לשים את המדרכה ולרצף אותה בצורה כזאת, שאי אפשר יהיה לנסוע מעל 30. והכוח הוא כמובן בארכיטקטורה ובעיצוב, הוא יקבע את העולמות שלנו, את הערכים שלנו, את ההתנהגות שלנו, את המציאות. בעולם כזה החשיבות של העיצוב הופכת להיות קריטית, ועולות שאלות מורכבות שמשלבות את התחומים. קחו למשל שתי שאלות כדוגמה, כטיזרים למחשבה להמשך היום הזה. מכוניות אוטונומיות, אנחנו יודעים שהדבר הזה הולך לשנות את העולם, הולך לשנות את העולם הפיזי שלנו, אבל גם את המרחבים הערכיים שלנו, את היחס שלנו. למשל, לא רק איך הם ייראו, מה הם יאפשרו? האם צריך יהיה רישיון כדי לנהוג במכונית אוטונומית? האם ילדים יוכלו לנהוג במכונית אוטונומית? מאיזה גיל הם יוכלו לתת הוראות? מה תהיה האחריות? אולי זה משנה בכלל את האופי של הילדות, כאשר הילדים פעילים בעולם באמצעות מכונות, באמצעות בינה מלאכותית. קחו דוגמה אחרת, סטודנטית שלנו מפתחת בימים אלה דיאליזה שתוכל לטפל בחולה. דיאליזה שיהיה לה בינה מלאכותית, תיצור אינטראקציה, ממשק אחר לחלוטין בין החולה לבין המכונה. אנחנו יודעים שהממשקים האלה הם רגישים מאוד מבחינה נפשית. שוב, התרבות הפופולרית מדברת כבר על אנשים שמתאהבים בתוכנה. קל מאוד לפתח תלות במכונת דיאליזה. תחשבו על המשמעויות של הדבר הזה, על היחסים שנרקמים בין אדם לבין מכונה שמטפלת בו ונותנת לו חיים, ויש בה גם בינה מלאכותית. מה המשמעויות הפסיכולוגיות של הדבר הזה? מה המשמעויות הערכיות? מי אחראי על ההתנהלות הזאת? מה קורה כשנוצרת תקלה? שנוצר שיבוש? כל השאלות האלה באמת מחייבות את הדיון המעמיק שמחבר בין מעצבים, אנשי מקצוע,
אנשים ממדעי החברה והרוח, אנשי פילוסופים, אנשי אתיקה, משפטנים. זה הדיון האמיתי, זה דיון שיעצב את חיינו כאן. זה דבר שאנחנו עושים אותו באופן מתמשך. הכנס הזה הוא נגיעה משמעותית בשאלות האלה. לאן אנחנו הולכים? לאן העיצוב משתנה בעולם שלנו? איך הוא ישנה את העולם הערכי והאידיאולוגי שלנו? עיצוב היום יש לו תפקיד. לעשות עולם טוב יותר. מה זה עולם טוב יותר? לא רק לעזור לאוכלוסיות נחשלות, לא רק לדאוג לאיכות הסביבה, אלא באמת להיות מודע להשפעה החברתית, לשינוי של נורמות, של ערכים, שהדבר הזה ייצור אצל כולנו. זה הדיון שבו אנחנו מקיימים. אני רוצה באמת שוב להודות לכם שבאתם, להודות למארגנים על כנס מאוד מאוד מרשים, לאחל לכולנו כנס פורה, מרתק, מעניין, ותודה ובהצלחה. תודה יובל. טוב, הערכתי שרובכם יודעים שבשנת 1906 ייסד בוריס שץ את המוסד האקדמי המפואר הזה שנקרא בצלאל. אבל בדיוק באותה שנה, לראשונה בארץ, בדיוק באותה שנה, 1 במאי, יום הפועלים נכח פעם ראשונה במדינה הזאת. אינני יודע אם האירוע החשוב השפיע על בוריס שץ ותלמידיו בבטח הרושת בצלאל, אבל 112 שנה לאחר שיום הפועלים הוכרז לראשונה בישראל וכמעט נעלם, בדיוק באותו יום אני שמח לפתוח את הכנס של המחלקה לעיצוב תעשייתי והמחלקה להיסטוריה ותיאוריה. האם הבחירה ביום הספציפי הזה, 1 במאי, יום הפועלים היא מקרית? ייתכן. אבל בהחלט כרוך בה איזשהו דוק סימבולי. ייתכן ואותו דוק סימבולי משליך גם על תפקידו של המעצב התעשייתי, המשוייך בעצם לצד התעשייתי וחברת הפועלים, אך גם לצד האסטרטגי הקריאטיבי של המשוואה. ובשיתוף אינטימי אני חייב לציין שישנם ימים שבהם אני מרגיש בצד התעשייתי של המשוואה, וישנם ימים שאני מרגיש בצד האחר. אבל נתון אחד הוא מוחלט. אני עובד יותר מ8 שעות ביממה. זאת אומרת, זה ודאי. אז ראשית אני רוצה להודות לשותפיי, למאמץ. אני קצת מתרגש. ראשית אני רוצה להודות לשותפיי למאמץ לקיים את הכנס, דוקטור אורי ברטל, ראש המחלקה להיסטוריה ותיאוריה, דוקטור יונה וייץ, גם היא מהמחלקה להיסטוריה ותיאוריה, כן, לליב פרסר, ספרבר, כאילו שעזרה לנו לאורך כל הדרך, לרכזות של המחלקה, לגלית, עירית ומירב, ובעיקר למרצים הנפלאים שהגיעו מקצווי העולם, ובעיקר לכם. קהל הסטודנטים, המרצים והאורחים שהגיעו לכנס. אוקיי. הכנס אינו תוצר של מחשבה שאני מגלגל בראשי מכניסתי לתפקיד אולי לפני זה כשנה וחצי, בעקבות בחינת ההשתנות וההתרחבות של תחום העיצוב התעשייתי. יובל דיבר על זה קצת בהתחלה, אבל תחום העיצוב התעשייתי בעצם התחיל לעבוד או לפרוץ לסדות יצירה שונים וחדשים. הדבר מעלה איזה שהם שאלות יסוד על תפקידו של המעצב התעשייתי באותו עולם משתנה. האם הכלים החשיבתיים, הפרקטיים, הנוכחים, הם המתאימים ביותר? האם בכלל נכון לקרוא למחלקה לעיצוב תעשייתי, עיצוב תעשייתי, ואולי לשנות אותה לעיצוב פוסט-תעשייתי? האם מתודות החשיבה, המחקר והיצירה משמשים אותם באותם תחומים בדומה לפעילות העיצובית המסורתית? או שנדרש מהם איזשהו סוג של טרנספורמציה, שינוי חשיבתי, בכדי לפעול? האם אימוץ הכלים החדשים מדיסציפלינות שונות פותח דלתות שלא היו אפשריות עד עכשיו? והאם החינוך, בסופו של דבר, שאנחנו מקנים לסטודנטים, נכון להיום, הוא המותאם ביותר לשינוי? אין ספק ששאלות, שעולם העיצוב התעשייתי לא הפסיק לעצב מוצרים וכלים, וכנראה שעדיין יהיה עיקר הפעילות שלו.
אבל לצד אותה פעילות מתרחשות בעצם פעילויות עיצוביות אחרות שמרחיבות את השדה ותופסות נפח שהולך וגובר. אשאיר את השאלות האלה פתוחות לדיון, ואולי הכנס על מושבים שונים יאפשר הצצה ובחינה מסוימת של התחומים השונים שבהם פועלים מעצבים תעשייתיים בשיתוף, באופן עצמאי, אדריכלים, אומנים בעידן העכשווי פועלים בשדות שהם לא פעלו עד היום בהם. ולפני תחילת ההרצאות אני רוצה להזמין את דוקטור יונה וייץ לשאת דברים. שלום לכולם, שלום לכולן. בשונה ממה שאתם מכירים בדרך כלל, אני הולכת לדבר בצורה מאוד תמציתית, מאוד קצרה. לצד המחלקה, הכנס השנתי של המחלקה להיסטוריה ותיאוריה, אנחנו התחלנו בבצלאל יוזמה של כנסים בין מחלקתיים משותפים. הכנס הזה הוא הכנס המשותף בין המחלקה להיסטוריה ותיאוריה, המחלקה לעיצוב תעשייתי. לכל מחלקה יש אפיון ייחודי ויהודי משלה. כל מחלקה יש גופי ידע ותפיסות מגוונות ולפעמים מנוגדות. דווקא בכנס זה הדברים האלו מוצפים בצורה מאוד חזקה, בגלל שאנחנו לא רק שואלים על ההווה, אלא בעיקר על העתיד. השדה של עיצוב תעשייתי הוא שדה מאוד רפלקסיבי ודינמי, ואנחנו עכשיו עדים לכך שמתאקלמות בו גופי ידע ושאלות שלא היו נוכחים וחלק מהעולם הזה שהיה מוגדר כעיצוב תעשייתי, ולכן צפי צודק שהוא תוהה האם המינוח הזה והמשגה הזאת עיצוב תעשייתי עדיין רלוונטי. תחשבו, בין האנשים שיושבים לפניכם, מרצים, קולגות, נוכחים, עיצוב פתוח, עיצוב לאזורי אסון, עיצוב לקהילות נצרכות, מיני עיצובים שונים. אחד ההרצאות היום, ההרצאה המסכמת, תציג משהו שונה שאנחנו פחות מכירים כאן. יוריק לבנוב, בוגר תקשורת חזותית, הולך לדבר כאן על הקשר או לניסיון להציב, להטמיע פרקטיקות של עיצוב בתוך עולם מעבדתי, שינסה לגשר, לקשר בין מדע לעיצוב, כאשר המטרה היא להנגיש ולייצר נגישות אנושית הן בין מדע לאנשים והן אולי לייצר טריטוריות עניין חדשות לעולם של המדע. אנחנו, יורי ידבר על ההרצאה שלו כהרצאה מסכמת בכנס. יש לנו כאן עושר רב של ידע, ואני רוצה להודות לבוגרים ולבוגרות של בצלאל שחזרו לכאן לחלוק איתנו את הידע הרב הזה, למרצים האורחים, ואנחנו מאוד מצפים ליום מאוד מעניין עם תובנות נוספות לכולנו. למרות שספי נתן דברי תודה, אני מרגישה שאנחנו לא יכולים לא להגיד תודה רבה מיוחדת למרב אפרה, הרכזת המופלאה שלנו בהיסטוריה ותיאוריה, שניהלה אותנו במקצועיות, באכפתיות, בתקפות, ולא ויתרה על אדיבות מוחלטת. תודה רבה לירית בחר, שתמיד נמצאת שם כיועצת, תומכת, מכוונת אותנו. תודה לגלית מעוז, שכרגע לא נמצאת כאן, וכולנו יודעים שאין עיצוב תעשייתי בין גלית מעוז. אני רוצה להגיד תודה לליב ולמשפחת סטיוארט, שאפשרו שהרוח מרצה הרוחת שלנו תגיע.